ערב טוב לכולם, חג זהות שמח. אני אפתח בווידוי. הייתי מעדיף שלא להיות כאן היום. הייתי מעדיף עכשיו לקלח את הבן שלי ולהשכיב אותו לישון. אם לא זה, הייתי מעדיף לשבת בבית ולכתוב קטעים להופעה שלי, או סתם לשבת עם חברים באיזה פרלמנט ולהתלונן על המצב במדינה. הכי קל, הכי צחוקים. אני אגלה לכם סוד, גם יושב ראש המפלגה הזאת, זהות, מר משה פייגלין, היה מעדיף שלא להיות כאן. מהמעט שאני מכיר את פייגלין, הוא היה מעדיף עכשיו לשבת במרפסת שלו בקרני שומרון, למשוך כוסית וויסקי ולחבק את אשתו מול השקיעה. אני לא בטוח שרואים את השקיעה מהמרפסת, אבל זה יסתדר לי יופי בתיאור הציורי הזה, תזרמו. זה מה שמשותף ביני לבין מר פייגלין. אנשים הרימו גבות ושאלו מה לי ולשוחר בית המקדש השלישי, ואותו כמובן שאלו מה לו ולליצן האדום. וזאת התשובה, גבירותיי ורבותיי. זה מה שמחבר אותנו. אנחנו כאן לא מרצון, בטח ובטח שלא משאיפות פוליטיות. אנחנו כאן, גבירותיי ורבותיי, כי אין לנו ברירה. אין ברירה. העולם הפוליטי תמיד היה נראה לי מושחת ורקוב, והבטחתי לעצמי לא להתקרב אליו, אבל לפני 2 נולד לי בן. ומאז שהוא נולד, כל מה שהיה עד אז צחוקים ויהיה בסדר, הפך להיות קריטי. אני לא מוכן שהבן שלי יהיה שבוי במערכת החינוך הרקובה שקיימת כאן. אני רוצה לשלוח את הילד שלי לבית ספר מצוין, אני רוצה לבחור לו את המורים הטובים ביותר. אני רוצה שהילד שלי יוכל מתישהו לקנות דירה, בלי הגרלות ובלי זכיות, ושאם הוא ילך לעבוד, יהיה לו כסף לחיות במדינה הזאת. כרגע אני מסתכל סביב ואני רואה רק אוגרים שרצים במקום, ולעולם לא יגיעו לכלום. ומה אני אגיד לכם חבר'ה? נחנקתי. אני רוצה שאם הבן שלי יחליט לעשות שחטה, לא יקפצו עליו שוטרים. כולכם מכירים אותי מהמאבק ללגליזציה של הקנאביס, אבל שחרור הקנאביס עבורי הוא רק סמל לדרישה הרבה יותר רחבה מהמדינה שלנו. דרישה שהמדינה תצא לנו מהוורידים ותאפשר לנו לחיות את חיינו. בגלל זה בחרתי זהות. דבר נוסף שהביאה לי האבהות הוא ההכרח להתמודד עם שאלות קיומיות, פנימיות, מהותיות, שאלות שאני רואה את עצמי חייב בתשובות לבן שלי. מי אנחנו? מה מבדיל אותנו מהערבים אזרחי ישראל, ובמה אנחנו שונים מהדרוזים שנלחמים לצידנו בצה"ל? ואיזה מין יהודי אני אם בחרתי באופן מודע שלא לקבל על עצמי עול תורה ומצוות? המקום היחיד שקיבל אותי כפי שאני, חילוני, מטריס, מעצבן ומתפלסף, הוא מפלגת זהות. תסתכלו עליי לשתי שניות. עכשיו תסתכלו על הרב אמסלם. זה הסיפור של מפלגת זהות. יש כאן מקום לכולם. וזה מה שזהות תעשה בכנסת. היא תוציא לנו את המדינה מהוורידים ותאפשר לכל אחד מאיתנו להיות מי שהוא. אני בחרתי זהות. תודה רבה לכם. בקרוב בכנסת.